קיימנים היא תוכנית לימודי קיימות לסטודנטים וצעירים, בדגש על זהות וכלכלה מקומית. אנו מאמינים כי קיימות מתחילה בהעצמת הקהילה המקומית. עושים גרפיטי בסדרות, עיירת סדרות. אנחנו עושים כנפיים בקטע של לעזור לעסקים מקומיים. לאחר תהליך הלמידה, הסטודנטים בוחרים באיזה אופן להשפיע. לפני מספר ימים הגיעו אליי לחנות מספר סטודנטים וביקשו לצייר כנפיים על הקיר של החנות. כמובן שנהניתי בחיוב, והיום הגיעו הצוות והחלו לצייר את הכנפיים. הצוות צייר בעוד מספר מקומות בסדרות, והנה לפניכם יוזמה צנועה אשר שינתה את הקיר והפכה אותו תוך מספר שעות לאטרקציה, ועל כך אשר אפשר לומר לצוות תודה על היוזמה ועל הביצוע. ותודה כמובן שוב פעם לששון המקסים שנתן את הקיר שלו. ייי, תודה רבה ששון.